לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו חדשות הלילה. אנחנו בעוד תוכנית, התוכנית האחרונה לשבוע כאן מהאולפנים שלנו בבירת ישראל. לפני שנתחיל בשאר הדברים, קודם כל כמה דברים ממני אליכם. היום וב באדר, לפני עשור בדיוק נכנסו שני מחבלים לבית משפחת פוגל ביישוב איתמר וטבחו בזה אחר זה בהורים ובשלושת ילדיהם, כאשר הקטנה הדס בת מספר חודשים בלבד. הטבח הזה זיעזע אותי באופן אישי, הטבח הזה זיעזע מדינה שלמה. התעוררנו לבוקר שחור משחור, התעוררנו לבשורה המרה, ששני חלאות אדם נכנסו לבית משפחת פוגל בערב שישי, לאחר שהם חגגו ואכלו את סעודת השבת וטבחו בהם בזה אחר זה, מבלי רחמים. מבלי רחמים, אחד אחר השני, סיימו את חייהם בצורה המזעזעת ביותר שניתן לדמיין. עבר עשור והפצע עדיין מדמם, הפצע עדיין כואב. אותם שני חילות אדם, כוחות הביטחון שלנו עצרו אותם. אבל עד היום המשפחות כואבות את אשר אירע, ועם ישראל כולו כואב. אסור שאי פעם אותם רוצחים מתועבים יראו את אור היום, יחזרו לביתם, בשום פנים ואופן. אנחנו מצווים לזכור את אשר עשה לנו עמלק ביום ההוא. לזכור ולא לשכוח את הטבח הנורא של חמשת בני משפחת פוגל. יהי זכרם ברוך ודמם השם ייקום, אמן ואמן. אנחנו מתחילים עכשיו עם החלק הראשון שלנו, החלק הפוליטי. אנחנו נמצאים 32 ימים לבחירות, ונאמר שלום לכתב הפוליטי של קול ברמה, יששכר זלמנוביץ'. שלום וערב טוב. כיף לארח אותך. בוא באמת נתחיל מהקרב בין סער לבנט. איפה זה עומד הערב? טוב, תראה, אחרי שראינו באמת את הפרסום על כך שגדעון סער קידם פרסומות אנונימיות שתוקפות את בנט, בעצם היום גדעון סער מציית שהוא מכריז על הפסקת אש חד צדדית כרגע, כי בנט לא התייחס עדיין לעניין הזה, שבו הוא מפסיק להתייחס להקטטות בין השניים, הוא מפסיק לתקוף את נפתלי בנט, הוא אומר זה משרת בעיקר את ראש הממשלה נתניהו ואת גוש הימין שמייצג את ראש הממשלה נתניהו, ולכן הוא מפסיק לתקוף את בנט, הוא רוצה שבנט יעבור את אחוז החסימה, הוא רוצה להשאיר את בנט חזק לצידו, והוא מפסיק את ההתקפות. צריך להגיד, הוא התחיל והוא הפסיק ראשון. גם חתמו הסכם עודפים. בסדר, חתמו הסכם עודפים בין השניים, אתה יודע, זה לא תמיד אישית בין השניים, זה לא אומר שגדעון ישב באותו חדר עם בנט וחתם, יועצים מול יועצים, שיתוף פעולה כזה במערכת הפוליטית יש גם בין ימין לשמאל, כאילו באופן תמידי, מי שמכיר את עבודת הכנסת, אבל שיתוף, אני חושב שנותנים, הרבה דיבור פה בשבועות האחרונים על הסכם עודפים, אני צריך להגיד משהו על הדבר הזה של הסכם עודפים. הסכם עודפים נועד לגרום לכך שאנשים בעלי אג'נדות פוליטיות דומות לא יבזבזו קולות. זאת אומרת, כאילו, אם הליכוד מייצג בערך את אותם אג'נדות פוליטיות כמו הציונות הדתית, אז הוא יחתום הסכם עודפים עם הציונות הדתית. עכשיו, בנט וגדעון סער מייצגים בערך את אותם אג'נדות פוליטיות, ולכן הם חותמים על הסכם עודפים כדי להגדיל את הכוח של אותם קולות שהם רוצים שייצגו את האג'נדות שלהם בכנסת הבאה. ולכן חותמים על הסכם עודפים, זה הרבה יותר טכני ממה שנותנים לה. זאת אומרת, כן. הסכם עודפים זה ממש טכני. אז באמת בואו נעבור לנושא הבא. האם תהיה מפלגת שמאל שתפרוש מהמרוץ, כחול לבן, מרץ, כל מי שמדשדש שם, הכלכלית של ירון זליכה ודאי, וגם רם, שטוענת שלא סוקרים אותה נכון אגב, והיא בטוחה שתצליח לעבור את אחוז החסימה. תראה, נתחיל קודם כל עם רם. רם, בסקר של דיירקט פולס, של סוקר שלמה מומו פילבר, עד המדינה ידוע, שאני מחזיק ממנו כמכון הסקרים הכי מדויק, וזה הוכח. הוא דייק במועד ג'. הוא דייק ג'ל. מאוד, הוא דייק בכל הסקרים שאני מכיר, כמעט באופן, במועד ג' הוא דייק במספר הגושים, לא תמיד במספר המפלגות. כן. הוא מעביר את רם. ואני חושב שבאמת קשה מאוד לזכור את המגזר הערבי, כמו שקשה מאוד לזכור את המגזר החרדי ואת הרוסי, ולכן אני חושב שיש שיקוי שרם תעבור, היא באמת צודקת. עכשיו לגבי שאר מפלגות השמאל, אני רוצה להפתיע אותך. תראה, כחול לבן, לדעתי זה פסה. זה נושא שכבר דיברנו עליו.
היא צריכה לפרוש כדי שהגוש שהיא רוצה כביכול שינצחו. שגורמי המקצוע שם מייעצים לגנץ לפרוש. זה נכון. אבל השרים וחברי הכנסת לא מוכנים. גנץ קודם כל מונה מניסיון נקמה אישית מול נתניהו, כבר, זה כבר לא ממש אידיאולוגיה, אבל גם הוא מבין את המצב. למיטב הבנתי, אם שבוע לפני הבחירות, בתקופה הקרובה לבחירות ממש, שזה כבר עוד חודש, מראו שהם לא עוברים את אחוז החסימה, הם אכן נפרשו, אבל אני רוצה להתייחס למשהו אחר. הקמפיין של יש עתיד. יש עתיד היא המפלגה שהיום הובילה את גוש המרכז-שמאל, והיא עושה קמפיין מפתיע, שאני הופתעתי, כי אני לא ראיתי דבר כזה, בפרט באתגר המרכזי שאנחנו נמצאים שם, שעכשיו שזה אתגר הקורונה. גם זומים מדי ערב עם כל החברי כנסת של המפלגה והמועמדים של המפלגה, גם קמפיין שטח ככל האפשר, גשרים, שלטים, צמתים, כל קמפיין מתוקתק. זאת אומרת, יאיר לפיד היה בחול, בביקור אצל הסוקר שלו, חזר משם, והוא סיפר שהוא התייעץ גם עם אנשי ביידן, איך עושים קמפיין בחירות בזמן קורונה. זה מפתיע מאוד לראות את הקמפיין הזה מתקתק. בימין עוד לא התחילו קמפיין חדש, זאת אומרת, הליכוד בעיקר מתמקד כרגע בסרטונים או ברעיונות של ראש הממשלה, אין כמעט קמפיין שטח. אני נוסע בשטח, אני אומר לך, מצפון לדרום, מלא מלא שלטים של יש עתיד, בכל הארץ יש שלטים של יש עתיד. יש הטוענים שזה כל מה שהם יודעים לעשות, קמפיינים. והם עושים קמפיין מעולה. אני יכול להגיד לך שבקמפיין, הפעם, שזה רשתות חברתיות, שזה גשרים, שאנשים, אתה יודע, אין כנסי בחירות, זה שלטים בצמתים המרכזיים, בגשרים הגדולים של מדינת ישראל, בהפגנות, בבלפור, בסופי שבוע, נוכחות. נכון? כמה שאנחנו לא אוהבים את זה, יש נוכחות משמעותית מאוד של חברי הכנסת. אני אומר לך שלדעתי, יש עתיד, הבינו את השטח הנכון, הבינו את האתגרים המרכזיים של הקורונה, והם עושים קמפיין מסיבי ומוצלח מאוד, לדעתי, בגוש המרכז. מה באשר למפלגת הליכוד? היא עדיין המפלגת הגדולה מבחינת סקרים, אבל הם פשוט לא מצליחים לחצות את רף ה-30-31 מנדטים, לרבות לא מגיעים לרף שהם הציבו לעצמם, שזה 38-40. הם הציבו לעצמם 38-40, ותראה, אני בהתחלה, כשיצאו לבחירות, הייתי משוכנע שהם אכן הגיעו למספר הזה. זאת אומרת, זה היה נראה לי ריאלי לחלוטין, למרות שבסקרים לא הציגו, אנחנו תמיד יודעים שהסקרים, בפרט לליכוד, טועים, אבל עכשיו אני כבר לא יודע מה להגיד. זאת אומרת, כאילו, באמת חשבתי שבתאריך הנוכחי, אנחנו כבר, הליכוד כבר יהיה על אזור 32 מנדטים, הוא לא שם. ולכן ראש הממשלה התחיל קמפיין מסיבי, ראינו את זה השבוע ברעיונות, גם בגלי צהל, וגם ערוץ 12, וגם בסדרת סרטוני רשת שהתחילו, גם לפמפם את הנושא של החיסונים, שבסופו של דבר זה הצלחה שלו, שהוא יכול למנף את זה. גם בחזרה להוציא חלק מאנשי הליכוד שהוקפאו, מה שנקרא, לרעיונות בתקשורת, הליכודניקים אוהבים אותם בסופו של דבר, הם רוצים לשמוע אותם. ואני אגיד לך מילה אחת על הרעיון של נתניהו שבערוץ 12 שמאוד הסתיק אותנו השבוע. נתניהו הגיע לרעיון, בהתחלה אני אומר, אוקיי, רעיון מעולה, מה הוא רצה להשיג ברעיון? קולות חדשים הוא לא קיבל ברעיון הזה, אבל מה שהוא הצליח לעשות ברעיון, באותו רעיון מוצלח שלו, זה לעורר את השטח הליכודי מחדש, וזה משהו שצריך לעשות. זאת אומרת, לליכוד יש בייס של 30 מנדטים שהולכים איתו באש ובמים. וזה שבסקרים לא רואים את זה, זה משהו שאומר דרשנו. זאת אומרת, אני מבין שבסקרים הפנימיים של הליכוד הם כבר אוחזים על 33 מנדטים, אז זה אומר שיש להם עוד 4-5 מנדטים, הם רוצים להגיע ל-36 מנדטים, שצריכים להעיר אותם או לשוב אותם. ואגב, פה נתניהו נכנס לזירה שהוא צריך לחשוב פעמיים אם הוא רוצה לשוב אותם מבנט או מסר כן. או מהציונות הדתית. אגב, אנחנו היינו יותר עסוקים ברעיון הבלעדי שנתניהו נתן כאן בערוץ 20, כן. מאשר ברעיון שלו במקומות אחרים, תראיין בחמק לתקשורת, ואני פחות מהחוגגים רעיונות כאלה ואחרים, ודאי של ראש הממשלה. הופעה מעולה. ידוע שראש הממשלה יודע להתראיין בצורה שהיא הרבה מעל הממוצע, גם מול פוליטיקאים. אתה רואה עיתונאית ותיקה נמסה מול הבן אדם. אז גם בקטע הזה, שוב, לא צריך לנתח את הרעיון, אני חושב שהוא קיבל בכל גופי התקשורת שהוא התראיין אליהם בשבוע וחצי האחרונים, שחלקם גם ערוץ 20, קיבל את הבמה המכובדת. וכעת מצטרף אלינו דרור קפח, שלום. ערב טוב חברים, מה נשמע? מגיע אלינו, אז אנחנו ככה מצרפים אותך לדיון הפוליטי. עושה רושם שיש כרגע שתי מגמות עיקריות שכנראה ילוו אותנו בחודש הקרוב. האחת, מפלגת הליכוד כנראה תתחזק על חשבון ימינה, והשנייה, יש עתיד תתחזק על חשבון תקווה חדשה. כן, המאבק הולך להיות דו-מפלגתי, דו-ראשי, כמו שצפינו בהתחלה. יש לנו את כל נקרא לזה, כמו שאתה אומר, התהליכים האלה, כל המגמות האלה שאנחנו בהחלט רואים, וזה, אגב, זה טוב, אני חושב, שתהיה באמת הבחנה בין מנהיג של מחנה מסוים, מנהיג של מחנה אחר,
ככה נוכל באמת למקד ולנתח את ההבדלים ביניהם. שנייה, אני אסתדר לי פה את העניין. אבל גם נתניהו צריך להיזהר, כי השתייה שלו בבחירות האחרונות לפעמים קצת הייתה באוכריו. צריך להיזהר, אני לא יודע אם ימין הזה הכיוון, יותר שר ושר ושר, ככל שהוא מצטמק, הולך ומתחיל קצת לאבד השתונות. זה מה שאמרתי, אמרתי שנתניהו יצטרך להתמקד בשר ופחות בבנט, כי זה היה באוכריו. השאלה מבחינת השתייה במרכאות, האם לא נכון הפעם לליכוד, במרכאות, לשתות מימינה, כי ימינה כרגע ממש לא מתחייבת שהיא תלך עם הליכוד. תראה, אין שליטה. בוא, צריך להיות זעקות הגוולד, אין לך שליטה ממי אתה שואב. סביר להניח שאצל שר יותר קשה לקחת, כי שר הוא, בהגדרה הוא הגוש השני. בנט הוא כביכול ככה נעל שניהם. שר בהגדרה הוא בגוש השני, זה מה שהוא מציר. ככל ששר יהיה חלש יותר, אני חושב שבקונסטלציה מסוימת, גם אפשר יהיה להביא אותו במחיר סביר, אולי אפילו לקואליציה תימן, כי בסוף... אתה חושב ששר יגיע לקואליציה ביחד מנתניה? אם הוא יהיה חד ספרתי, ויבין שעוד מערכת בחירות אחת, הוא הופך להיות כמו משה כחלון, שבכלל יתפזר לנו, אז אולי כן. אתה מסכים איתו? אני רוצה לחזק את הדברים שלו, יתרה מזאת. הוא הזכיר נכון את העובדה ששר נמצא במחנה השני, וגם נוצא להתייחס בעיקר לעובדה שכאשר אתה מתחיל קמפיין גוולד, אין לך אחריות על כמה שאתה שותה. אחרי הבחירות, אני זוכר בבחירות מועד א', כשהימין החדש דאז לא עברו את אחוז החסימה עם 1400, כל משהו כזה, ממש בקטנה, והגיעו לנתניהו, אמרו לו, אתה עשית קמפיין גוולד. זה לא ש... אז התשובה הייתה, זה לא שאני עושה קמפיין גוולד, ואומרים לי, הנה, עכשיו פה תעצור, שה-1400 קולות האלו יצביעו לימין החדש. אתה מתחיל קמפיין, אתה לא יודע איפה אתה מסיים את זה. אתה פשוט שותה, ולפעמים זה קצת יותר מדי, ואז אין לך כבר שליטה על זה. צריך גם לזכור שקמפיין הגוולד הרי הוא לא יגרום למצביעי מרץ או מצביעי מפלגת העבודה פתאום להצביע לליכוד. הוא גורם למצביעי ימין להצביע לליכוד, שלמעשה זה אותו קהל שמתחרים עליו, ונקרא לזה אותו קהל יעד כזה. והדבר הזה בהחלט יכול להיות טוב. אני גם אגיד את דעתי ברשותכם, כפי שאני מזהה את המפה הפוליטית, שום סיכוי שגדעון סער ילך וישב תחת ממשלה עם נתניהו, הדבר הזה לא קיים, ואני אגיד לאו דווקא רק מהצד של סער, יכול להגיד שהוא פרסונה נון גרנטה, גם מהצד של מפלגת הליכוד, גם הוא יהיה עם 4 מנדטים, מה שכרגע לא נראה שהולך לקרות, בשום סיטואציה ושום קונסטלציה הוא לא יישב תחת נתניהו, מה שכן, יחסית לבנט, אני חושב שיש אנשים שקצת ממהרים להכתיר אותו כזה שיכתיר את נתניהו לעוד קדנציה. אם הוא כמובן יתחייב שהוא הולך לשבת תחת שלטון נתניהו, אני חושב שבסופו דבר המנדטים שלו יתייצבו, והוא כן יוכל לקחת הרבה מאוד מנתניהו, אבל זה רחוק מלהיות שם. אם בסופו של דבר בנט, לפיד, ליברמן וגדעון סער יצליחו להביא את ה-61 מנדטים ביחד עם מפלגות השמאל המובהק, שזה העבודה ומרץ, כמובן הם יעברו את אחוז החסימה, אל תתבלבלו לרגע, הם יקימו ממשלה לאיזושהי ממשלה, תלת ראשית, אולי ארבעת ראשית, אף אחד שלא לפחות יפקפק בכך. ואנחנו עוברים כעת לנושא הבא, הסיפור של הישראלית שמוחזקת בסוריה, מעסיק אותנו גם הערב, עושה רושם שהוא הולך להסתיים בשעות הקרובות, ועם הפרטים נמצא איתנו כעת הפרשן הצבאי של ערוץ 20, קובי פינקלר, שלום. שלום לטוב הליל. אז בוא באמת ספר לנו, על פי מה שמותר כעת לפרסום, האם באמת הסיפור הזה עומד לקראת סיומו? כן, כפי שאפשר לדווח עכשיו, ממש הוא הולך לקראת סיומו. זה יכול לקחת שעה, שעתיים, אבל הוא בהחלט הולך לקראת סיום. כל הפרשייה הזאת למעשה הייתה כבר יכולה להסתיים לפני כשעה, שעתיים, אלא בגלל עיכוב ביוקרטי, טכני במוסקבה, שם ממתין צוות ישראלי עם מתאם השבועים והנעדרים ירון בלום, יחד עם רופא שבדק את הצעירה הישראלית בשדה התעופה של מוסקבה. הם היו אמורים להמריא כבר בשעה 6, הטיסה הזאת לכיוון ישראל נדחתה, אבל בסופו של דבר האירוע הזה יסתיים בזמן הקרוב, בשעה, שעתיים, שלוש הקרובות. קודם לכן גם התבררה לנו עובדה אחת נוספת, מאיחן חצתה למעשה את גדר המערכת, את גדר הגבול לאותה צעירה לסוריה. אז מסתבר לפי תחקיר צהל שבאזור מג'דל שמס, במורדות החרמון, שם ישנו מקטע
בלי גדר, ושם היא חצתה את הגבול לסוריה, וכאשר אני מדבר עם גורמי הביטחון בכללותם, הם כל הזמן יש להם הבנה אחת ברורה, התפקיד שלנו זה להסתכל כלפי סוריה, לתוך סוריה. מי שאמור להיכנס מתוך סוריה לכיווננו, או מי שלא אמור במקרה הזה להיכנס, אנחנו פחות עוסקים בנושא הזה של מי שיוצא מכיוון ישראל לשטח סוריה. הרבה מאוד דרוזים, הרבה מאוד רועי צאן, הרבה מאוד תעבורה יש במקום הזה, בחסות אותם פעילויות היא הצליחה לחצות את הגבול. המחיר שישראל שילמה הוא לא רק שני אירועי הצון הללו שהם למעשה פעילי חיזבאללה, גם אותה צעירה שהואשמה בריגול למען ישראל, למען החיזבאללה כנגד ישראל, גם אותו תושב הכפר רג'ר, אבל הפרשה הזאת הולך להסתיים. כאשר היא תגיע לארץ, אני מניח שהיא תלך לכלא להרבה שנים. כן, קובי, מלבד המחיר אותו צפויה מדינת ישראל לשלם, האם אותה צעירה חשודה בפלילים, האם בהגעתה, אני מניח שלא תתקבל במחיאות כפיים, האם היא צפויה לאיזשהם הליכים כנגדה עקב חציית הגבול? כן, קודם כל בחלק הראשון כבר שילמנו את המחירים. כלומר, ישראל כבר שילמה את המחיר, היא החזירה גם את שני סורים, נקרא להם כך, שעבדו בשירות החיזבאללה בתוך המערך הסורי הגדול. הבנתי שהם גם לא כל כך שמחים לחזור, נכון קובי? לא, לא, אתה מדבר על שני דברים שונים. הרועי הצאן שמחים לחזור בגלל שהם היו בחסות החיזבאללה. מי שלא שמח לחזור זה אותו תושב רג'ר שרצו לגרש אותו לסוריה, אבל הוא טען דרך הפרקליטים שלו, הוא בכלל ישראלי, ואסור לפי החוק הישראלי לגרש ישראלי לסוריה. לכן הוא מעדיף לשבת בכלא הישראלי מאשר לשבת בכלא סורי. מפתיע. אותה צעירה ממג'ר שמס היא בכלל עושה עבודות שירות. באשר לצעירה הזאת היא בהחלט תואשם לא בפלילים אלא בעבירה הכי גדורה שיכולה להיות במקרה שלה, זה הגעה ומעבר למדינת אויב. מה שהיא סיפרה שמה, אני לא יכול לדעת בשלב זה, גם אני לא בטוח שכל החוקרים יודעים, אבל עצם העובדה שהיא עוברת למדינת אויב, זו כבר גזירה שעליה הכתוב אומר 10 שנות מאסר. זאת אומרת, קובי, אם אני מבין נכון, הצעירה צפויה להיעצר. היא צפויה להיעצר בהחלט, כבר בקבלתה לארץ, ואני לא אפרט עכשיו איפה זה יהיה, היא תילקח לכלא צבאי. כן. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי של ערוץ 20, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה סוף שבוע שקט ושבת שלום. תודה, לילה טוב, תודה. לילה טוב. אז אנחנו כמובן נרחיב עוד בעניין הצעירה שחצתה את הגדר לכיוון סוריה, וכנראה תחזור בשעות הקרובות, כל זה לאחר הפסקת פרסומות קצרה. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין עם הנושא שהעסיק אותנו לפני הפסקת הפרסומות. עניין הצעירה שחצתה אל סוריה, ובעצם לא יודע כבר איך להגדיר את העניין הזה, אבל אפשר רק להגיד דבר אחד, דרור, אני רוצה לשמוע אותך. כל הגופים המדיניים פעלו כאן בזריזות כדי לסיים את זה, לפני שבאמת זה יהפוך לאיזשהו סיפור, והמחיר של, אני לא יודע אם אפשר כל השבויה, אבל ההחזרה שלה לארץ, עוד מחיר סביר, אני מבין, 4-5 אנשים, ודאי לא האלף ומשהו שהחזרנו על גלעד שליט, וגם לא המאות על אלחנן טננבאום. מה אתה חושב על כל עניין של החזרת שבויים ונעדרים? קודם כל, טוב שיש לנו קו ישיר לפוטין, כי פוטין הוא זה ששולט בסוריה. בוא, אסד הוא לא זה שנותן את המילה, פוטין הוא זה ששולט, והרבה בזכותו הדבר הזה נוצר במהירות. אני חושב שהמחיר בסך הכל הוא סביר, שוב, כואב לי שמשחררים אנשים, אבל המחיר הוא סביר, סך הכל בוא נשכח זה גם בחורה, זה הרבה יותר רגיש מאשר גבר. אבל יש פה מחדל מאוד מאוד גדול, אם קובי אומר שיש פרצה בגדר, וברור לנו שהיא לא טיפסה על גדר או עשתה איזה חפרה מנהרה, יש פרצות בגדר, הדברים האלה יכולים להיות באוכרנו, כמו שדיברנו כן. מקודם, והפרצות האלה אגב קיימות, לא רק פה, גם בגבול, אתה יודע, באיפה, ביהודה ושומרון, שבחים. ממה שאני מבין, הצעירה הזאת לא ניסתה רק להיכנס לסוריה, גם ניסתה להיכנס לעזה. זהו, אז אני רוצה להגיד, אני ראיתי דיווחים שניסתה להיכנס לעזה, ובסוף הצליחה לבוא לסוריה. תראה, אני מכיר קצת את המשפחה, אני מכיר קצת את המקרה. שמעתי את השם, וכמובן עדיין אסור לפרסום. כן, שם משפחה נפוץ. זה מקרה הומניטרי באמת בעייתי, והומניטרי זה הגדרה הנכונה של הסיפור הזה. יש שם הסיפור של, כמו שהזכיר, בחורה, זה בעייתי, כל מה שקשור, זה יותר גרוע מגבר,
והמעבר נעשה על רקע בעייתי, והיא חוזרת לפה עם רקע בעייתי, ולכן כל הסיפור הזה הוא בעייתי. אני לא בטוח שכלא זה המקום הנכון, אולי צריכה לעבור טיפול. יש פה מקרה מאוד מאוד בעייתי, שניסו לפתור, והצליחו ברוך השם להגיע לפתרון מהר, שלא כל כך עלה לנו. בהתחלה דיברו על שחרור מחבלים אולי, שיש להם קשר לחיזבאללה וזה. כן. בסוף מדובר בשני רועי צון. לא, לא מחזירים, אבל זה, אתה יודע, זה... זה עדיף מכלום, אין מה לעשות. אני חושב שאפשר להגיד די בבירור שהקשר בין נתניהו לפוטין הוא זה שהיה כאן אקס פקטור, כי בסופו של דבר הם הרגו את הסיפור הזה קטן. הם לא נתנו לזה להתפתח לפרשה, בטח לא כמו אלחנן טננבאום והברי מנגיסטו. עוד שהאירוע הזה היה קטן, פוטין, נתניהו, כמה וכמה שיחות, אנחנו מכירים, על חלקם גם יצאו הודעות לתקשורת, מה הם רוצים, מה אני רוצה, זה מה אני מוכן לתת. והנה אנחנו כבר רגע לפני סיום העסקה. תראה, בזמן אמת שנתניהו דיבר עם פוטין שבוע שעבר, ובאותו יום בני גנץ דיבר עם שר הביטחון הרוסי, וגבי אשכנזי מקבילו, אף אחד עוד לא קישר. אבל נתניהו, אגב, שאלו למה צנזורה צבאית, מה היה כל כך צנזורה צבאית בסיפור הזה? העניין הזה חשוב, כי בסופו של דבר, סוריה הבינה שאף אחד עוד לא יודע מהסיפור הזה, היא לא מיירה לסחוט את ישראל. ברגע שהסיפור הזה היה קורה בחוץ, והיה לחץ מצד ישראל, פתאום אותם אנשים שחרב אומרים, למה שחררו אסירים? אז הם היו צועקים, למה לא משחררים אסירים תמורת להחזיר אותו? ככה הסיפור הזה נגמר מהר. ברוסיה, אני יכול להגיד לך שבסוריה, באתרים הסורים, מדווחים סיפורים אחרים לגמרי, מספרים על מחבלים ששוחררו, שזה כמובן דיווחים לא נכונים. אבל לפחות הם יכולים להציג את זה כך, סיכמו מהר את הסיפור הזה, מתחת לפני השטח. השרים הוחתמו על סודיות, וככה הסיפור הזה נגמר מהר, וזה הצלחה של המדינה. דרור, אני רוצה לשאול אותך, מה העמדה שלך לגבי החזרת נהדרים, בין אם בחיים, בין אם לא, שבועים, חללים? תראה, יש הבדל עצום כאשר מדברים על חייל שנפל בקרב, או בין אזרח. במקרה הזה, מה שאנחנו שומעים זה אולי פגועת נפש או משהו כזה, אבל אחד כמו אלחנן טננבאום, אין דינו כדין חייל שנפל בשבי. כי החייל נשלח למען המטרה הזאת, והמדינה אחראית לו. אנשים שעושים את השטויות האלה, שוב, אני לא שופט אותה חלילה, אבל אנשים ששופטים, שעושים את השטויות האלה, דינם קצת אחר. במקרה הזה זה מאוד מאוד רגיש. אני שמח בהחלט, כמו שנאמר פה, שיכולנו גם לשמור על כבודו של אסד, והעסקה הזאת היא די עסקה הוגנת, וטוב שיש פוטין לפעמים. כן, ללא ספק. היום, אגב, זה יום הזיכרון לחללי צה"ל, שמקום קבורתם לא נודע. זה באמת הזמן להזכיר את רון ארד, את גיא חבר, אומנם שלא הוכרז כחלל, אבל גם אנחנו לא יודעים מה עלה בגורלו, את אלי כהן, הגיבור הישראלי, את יהודה כץ, את צבי פלדמן, את אורון שאול ואת הדר גולדין, מי ייתן שכולם ישובו אל קבר ישראל, וכמה שיותר מהר, אבל המחיר, חברים, את המחיר אנחנו תמיד צריכים להבין אם הוא משמעותי או לא משמעותי, מדינת ישראל באמת יכולה לשלם אותו, ובעיקר אם הוא עלול לפגוע באזרחי ישראל נוספים. חשוב להזכיר שעל פי כל מחקר ששירות הביטחון הכללי ביצע, כמעט מחצית ממשוחררי עסקת שליט חזרו לעסוק בטרור, ובאופן ישיר מתוך המחבלים המתועבים ששוחררו, 11 ישראלים, אזרחים חפים מפשע, נרצחו מאותם. אנחנו צריכים להבין שבסופו של דבר חייל יוצא לקרב, הוא נשבע בטקס ההשבעה שלו הרבה לפני שהוא הופך להיות לוחם, אינני נשבע ומתחייב להגן גם בחירוף נפש, גם במחיר שאני אאבד את החיים שלי על עם ועל ארץ ישראל. ובאשר לאותם אזרחים, כמו שדרור אמר, גם אזרח לצערנו שעולה לקומה עשירית וקופץ מהגג, מדינת ישראל לא אחראית עליו. ובן אדם שחוצה לשטח אויב, בין אם הוא לוקה בנפשו ובין אם לאו, בין אם הוא עושה את זה מטעמי עסקים ובין אם סתם משיגעון רגעי. אין מה לעשות, יש טרגדיות בחיים. השחרור שלו, אם הוא יסכן אזרחים חפים מפשע שעדיין נמצאים בין החיים, זה פשוט לא שווה את זה. אתם יודעים למה? יותר מהעניין של מי יחזור ומי יישאר, זה העניין הפשוט, שזה רק מתדלק את אותם טרוריסטים לחטוף ולאגור לעצמם עוד ועוד חטופים. לעניות דעתי, זאת לא הדרך להילחם בטרור בשום צורה. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה, עוד נושאים שקשורים לסדר היום. אתם, אל תלכו לשום מקום. תודה רבה שחזרתם אלינו חדשות הלילה. עכשיו ננסה לעשות קצת משחקי קואליציה, בהמשך לתחילת המהדורה.
על פי ממוצע הסקרים, מפלגת הליכוד נמצאת איפשהו בין 29 ל-30 מנדטים, יש עתיד באזור ה-18, תקווה חדשה 14, יש לנו את ימינה באזור ה-12, שימה משותפת 9-10, יש את ליברמן שנמצא על אזור ה-6-7, כחול לבן, מרץ, ככה מדשדשות סביב אחוז החסימה, הכלכלית ורם, רחוקות מאחוז החסימה, מתחתיו כמובן, ומפלגת העבודה שנמצאת באזור השישה מנדטים, מפלגות חרדיות סביב ה-15-16 מנדטים יחדיו. דור, על פי מה שמסתמן כרגע, יש קואליציה לסער, בנט, לפיד, ליברמן עם מפלגות השמאל המובהק, ללא תמיכה ערבית, ומנגד, בחלק מהסקרים יש קואליציה לגוש הימין הישן, השאלה אם בנט יבחר להיות בתוכו, או מחוצה לו, איך אתה רואה את הדברים? בנט, ליבו, במקום הנכון. צריך להגיד את זה, אני לא רואה את בנט יושב עם מרץ, אני לא רואה את יושב עם מפלגת העבודה, בטח לא במתכונתה הנוכחית. למה הוא מסרב להגיד את זה, אגב? כי אני מבין אותו, זה מיקוח, זה כמו שסמוטריץ' שסירב לדבר עם בן גביר, והיה ברור בסוף שהוא יתאחד, זה כלי של מסע ומתן, זה בסדר, הוא לא רוצה להיות בקיש. אין מה לדאוג מבחינתך. אם זה עם מרץ, לא. אם זה מפלגת העבודה, לא. אם זה יהיה קואליציה, בנט, ליברמן, לפיד, מה שלא נראה על פי הסקרים, זה יהיה סיכוי. אבל זה יהיה סיכוי שהם ישבו איתם, הוא לא יישב. מה שכן, וצריך לשים לב, קודם כל אחוזי הצבעה צריכים להיות גבוהים, כי זה מאוד מאוד חשוב. כנראה הם יהיו, בגלל הקורונה. בדיוק, דווקא לימין זה מאוד מאוד חשוב, כי אז המפלגות הקטנות של השמאל תוכלנה לא לעבור את אחוז החסימה, וכאשר מפלגה כמו מרץ לא עוברת את אחוז החסימה, או אולי כחול לבן גם שלא נספרת בגוש הימין, פתאום המנדטים שלה מתפלגים, ואז כבר ה-60 של הימין הופך ל-61, 62, מאוד קריטי הדבר הזה. כן, שכר. אני אקח גם את הדברים של דרור וגם את הדברים שלך, אני אתחיל קודם כל עם אחוז ההצבעה. קודם כל אחוז ההצבעה, אני חושב שאחוז ההצבעה יהיה נמוך, כי כך יוצא במדינות מערביות. אף אחד לא בחוץ לארץ, איך? במדינות, כי אנשים מפחדים לצאת לקלפי, ואנשים מיואשים. במדינות מערביות שהיו בחירות בזמן קורונה, כך הוכח, היה אחוז הצבעה נמוך. למרות שבישראל, בשלוש מערכות הבחירות האחרונות, אחוז ההצבעה הלך וגדל. בארצות הברית שברו שם שיא ההצבעה. מדינה שעם חצי מיליון נפטר קורונה, מתי קורונה. בארצות הברית היה סיפור ספציפי של שלטון שהיה לו כל כך, זה אגב, זה די דומה לישראל. אתה צודק שבארצות הברית די דומה לישראל, מצד לישראל, מצד אחד אנשים כל כך אוהבים את טראמפ, מצד אנשים כל כך שונאים את טראמפ. בדומה לנתניהו שאנשים כל כך אוהבים אותו. אני לא הייתי נחרץ בעניין אחוז הצבעה נמוך. לא הייתי נחרץ, כי אנחנו גם לא יודעים מה הם החיסונים, אם כבר נהיה חופשיים לזה. נכון, זה נכון. לא הייתי נחרץ, אני אומר, זה תלוי מה יהיה, זה נכון. אבל עוד משהו אחד, בנוגע לסקרים האחרונים שאנחנו רואים, השוכחים כל הזמן להגיד משהו אחד. למשל, בסקר האחרון של מעריב, 14% מתלבדים. לפי הסקרים הפנימיים, אני לא אוהב להגיד סקרים פנימיים, כי אנשים לא נחשפים לזה, ואז זה נשמע לא אמין. זה לא אחוז גבוה. אבל לא, לפי סקרים פנימיים, יש 25% של מתלבדים. זה עצום. זה בין 6-7, או אפילו 7-8 מנדטים. זה לא מספיק גבוה. זה מספיק גבוה. בדרך כלל זה גם 12-13. לא, אני אומר לך, כמעט 30% שמתלבטים, דבין, שזה אומר שהליכוד שניצא כרגע עם 28 מנדטים יכול להיות 35, ויכול להיות שהמתלבטים האלו ירדו הפוך. השאלה איפה המתלבטים? אם הם מתלבטים בין מרץ למפלגת העבודה, זה לא משנה. זה לא משנה, זה מתחלק בין כולם. אם הם מתלבטים בין סער לבנט, לא. אנשים שלא מצביעים. רגע, תן רגע לדבר. אם הם מתלבטים בין מפלגת העבודה למרץ, אין לזה משמעות, כי זה נשאר בגוש. אם הם מתלבטים, נגיד, בין סער לבנט, שהוא יכול לכאן או לשם, זה קריטי, לכן זה חשוב. אבל אני אומר, צריך להבין, אם אנשים לא יוצאים להצביע, מי שמרוויח מזה זה מפלגות שעוברות את אחוז החסימה, ולכן כל הצדדים מרוויחים מזה. אם אנשים יצאו להצביע, הסיכוי שגוש הימין לעבור הוא יותר גבוה. למה? כי עובדה שבמדינת ישראל יש רוב לימין. הימין במדינת ישראל הוא רוב. תראו, זה ברור, באופן מובהק, ואם אנחנו חושפים את כלל מפלגות הימין שמצהירות על עצמה, ובעצם מצרפים לגוש הימין גם את ליברמן וגם את גדעון סער, אנחנו מגיעים לאזור ה-80 מנדטים. אבל הכל כמובן, שאני רוצה רגע להגיד כמה נקודות. קודם כל, אני לא מסכים איתך, הולך להיות לדעתי אחוז הצבעה, לא יודע אם הכי גבוה, אבל מהגבוהים שהיו, ואיתך. תן אימור, אלל, כמה? לדעתי אנחנו נחצה את ה-70%. אם היינו על 67 בפעם האחרונה, אנחנו נחצה. אגב, גם מוכח שזה עולה ממועד למועד. כן, זה נכון, אמר. לגבי דרור, אני לא מסכים עם העניין של בנט. אני חושב שכל מי שחושב שהוא בכיס של נתניהו, בסופו של דבר הוא שב רק בממשלת ימין, טועה, כי בסופו של דבר בנט יודע היטב שאם נתניהו השאיר אותו מחוץ לממשלה האחרונה, וגם כאן מעורב הרבה דברים אישיים, אין שום סיבה שהוא הפעם לא יתמוך במהלך להחליף אותו. בנט רוצה להיות מנהיג הימין הבא. ואם הפעם הוא ימליך את נתניהו במרכאות, ככל הנראה נתניהו יישאר לשנים רבות, ויש אינטרס לבנט בעצם לקצר
את המשך כהונת נתניהו בראשות הממשלה, ואני חושב שאם תהיה לו את ההזדמנות לעשות את זה, הוא לא יעשה פעמיים, וגם יש לו את התירוץ הכי טוב שבעולם. הכל נכון. אני הולך רגע, רק במשפט, רק במשפט, אחר כך אני אשמח לשמוע אתכם. אם נתניהו הלך עם כחול לבן ועם מפלגת העבודה, אז אני יכול ללכת עם מפלגת העבודה ועם מרץ, כן. הכל נכון. שמעת שהוא רוצה להיות מנהיג הימין העתידי אחרי נתניהו, וזה גם יכול להיות בהחלט שיקרה. רק יש בעיה אחת, אם הוא יחבור לגוש השמאל ויפיל ממשלת ימין שממש עומדת על הקסקס, הוא גמר את עתידו הפוליטי בטח בימין. כן? לכן אני חושב מסכים איתך. שבצ'יקן הזה, במשחק הצ'יקן הזה, זה לא יהיה נכון. רגע, הנה, אתה רוצה שאני אענה לך, אני חושב שהתבונה הפוליטית של בנט היא לא מספיק גדולה כדי להסתכל לעשור קדימה, אלא לשנה קדימה. בנט איש חכם מאוד, אבל מבחינה פוליטית הוא ייפול למלכודת של להזיז את נתניהו מהשלטון, יהיה עליו לחץ כביר לעשות את זה גם מבית וגם משאר המפלגות שעוטפות אותו מגוש רק לא נתניהו, כי אין מה לעשות, גם שר וגם ליברמן הם אנשי ימין שחברו לגוש רק לא נתניהו, ואני אומר לכם, וגם הנה אני מוקלט, אין פה מה להסתיר, אם לבנט יהיו יותר משמונה מנדטים, לא שהוא ילך עם גדעון סער וליברמן ושאר השותפים מגוש רק לנתניהו, הוא ירוץ לשם. וככל הנראה, הם יעשו איזושהי לא רוטציה פריטטית, הם יחלקו את רשות הממשלה לארבע וחצי שנים, שכל אחד מהמנהיגים יקבל שנה וחצי. הנה, אמרתי את הערכה שלי, מקסימום אני אצחק על עצמי. כן. אז אני חולק עליך, אני חושב כמו דרור, שבסופו של דבר בנט הוא בן אדם ריאלי, הוא בן אדם חכם, הוא מבין את המציאות, הוא נכון, הוא רוצה להחליף את נתניהו, נכון, הוא רוצה להוביל את גוש הימין, אבל זה לא צריך להיות חכם, סופר חכם בשביל זה, צריך להיות פשוט חשבון. כן. הוא פעם אחת ילך עם השמאל, פעם אחת ייתן למרב מיכאלי להיות שרת החינוך, ולתמי זנדברג להיות שרה בממשלה, הוא לא יהיה יותר במשחק הפוליטי, הימין לא יצביע לו שוב. סיכום שלך. אני מסכים עם מספסך, אני חולק עליך, אני אומר עוד פעם, ברור שזה תלוי, אבל צריך גם לזכור, בנט זה לא רק בנט, יש את הילד שקד ומתן כהנא, גם הם לא ייתנו לזה, תזכרו שבבחירות הקודמות, האוזר והנדל סינדלו ממשלה בתמיכת הערב וסתות מספיק, כשיהיה לך שניים שלושה שהתנגדו ויש לו אותם, זה לא יקרה. מי אלה? ניר אורבך. לא, יש לו אנשים, אנשי ימין. כן, יש אנשי ימין בתוך המפלגה. בניגוד לליברמן שאני לא אומר את זה. אין ספק שהם אנשי ימין. בניגוד לליברמן שאני לא אומר את זה. גם אלון דודי, הם אנשי ימין, אני מסכים איתכם. לגמרי, לכן הם לא ייתנו יד לזה. אני חושב בסופו של דבר שיש לבנט את איילת שקד, שהיא פוליטיקאית, יש לסער אלקין, ומאחריהם יש אנשים שהם פשוט ילכו אחרי מה שיגידו להם. נכון, אבל זה מעניין, ואנחנו נהיה כאן גם בשבועות הבאים, ואנחנו נשמח מאוד ששניכם תמשיכו להגיע, אבל כעת אנחנו עוברים אל היישוב המקסים, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, ביצהר, ואנחנו אומרים שלום לצבי סוכות. צבי, אתה נותן לנו ככה קצת דבר תורה לסיום השבוע שעבר עלינו, אנחנו איתך. שבוע טוב, ליל, שבוע טוב. מה הפסוק שבחרת, צבי? אני מדבר על פרשת תרומה ועל הפסוק השני בפרשה. פסוק שמדבר על המצווה לעם ישראל לתרום כסף לבניין המשכן. המשכן, למי שלא מכיר, זה המקום שבו הקריבו את הקורבנות, זה המקום בו דלקה המנורה, בו היה בית קודשי הקודשים במדבר, ואחר כך זה הפך להיות בית המקדש בירושלים. זה בעצם המקום שבו עם ישראל נפגש עם הקדוש ברוך הוא. המשכן ואחר כך המקדש, זה המקום שמרכז החיים הרוחני, מרכז החיים הגדול של עם ישראל אז, ולצערנו היום אנחנו מחכים שיבנה מחדש. אבל אני רוצה להתמקד במשהו מעניין בנושא הזה. כן, קודם כל בעזרת השם שיבנה במהרה בימינו, כן. אנחנו מתפעלים על זה כל יום. מתחילת הפרשה יש פסוק שאומר שהשם בעצם מצווה את בני ישראל לתרום כסף למשכן. עכשיו אנחנו חיים בחברה שבה אנחנו כולנו משלמים ארנונה, כולנו משתתפים בכל מיני תשלומים שאנחנו חייבים לשלם אותם למבנה ציבור. גם ביהדות זה ככה, כשרוצים לבנות בית כנסת, אנשים מחייבים את האנשים לתרום כסף כל אחד לפי מה שהוא יכול, ואז בונים בית כנסת. ככה כל מבנה ציבור משתתפים בין כולם. פתאום דווקא הדבר שהוא כאילו הכי חשוב בעם ישראל, מרכז החיים של עם ישראל, שם לא מחייבים אף אחד, ושם זה עובד רק מתרומות. ונשאלת השאלה למה, זאת אומרת, כביכול, יכול להיות מצב שאנשים לא יתרמו בכלל, או לא יתרמו מספיק, ואז לא יהיה לנו משכן, ולא יהיה לנו מקדש. איך יוצא שהקדוש ברוך הוא דווקא את הדבר הכי חשוב לנו, המקום הכי חשוב לעם ישראל, הוא מתלה דווקא בזה שאנשים יתרמו את הכסף. כן. רוצה רק תחת כל מיני מפרשים שמדברים על זה, ויש משהו שהוא גדול מאוד שאפשר ללמוד מהדבר הזה. כן, בקצרה, צביקי, אנחנו צריכים לסיים. אוקיי, בסוף כל מיני, יש כל מיני דברים שאפשר לחייב אותנו לעשות, אבל
יש דברים שהם תלויים רק בנו, תלויים בבחירה שלנו, שאף אחד לא יכול להכריח אותנו אליהם. לפגוש את הקדוש ברוך הוא, זה בחירה של כל אחד ואחד. אף אחד לא יכול להכריח אותך לפגוש, יכולים להכריח אותך להניח תפילין, יכולים להכריח אותך לשמור שבת, לא יכולים להכריח אותך לפגוש את הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהפרשה הזו באה ללמד אותנו, שכל אחד, שבית המקדש והמשכן, הם נבנים רק מהתרומות של בני ישראל, רק מזה שכל אחד הלך ותרם את הכסף שלו. ויש לי עוד חצי דקה, הלל? עוד חצי דקה, כן. חצי דקה, אז אני רק אדבר על עוד משהו שהוא קשור גם לזה, כי בסוף הפרשה נוהגים לישראל, אנחנו נוהגים לקרוא בשבת לפני פורים את פרשת זכור, שזו פרשה שמדברת על מחיית המלאק, והמלאק, למי שלא זוכר, זה הראשון שהגיע ונלחם בני ישראל אחרי שהם יצאו ממצרים. אגב, המלאק היום כבר לא, לפני 700 שנה כבר כתבו שהמלאק בכלל לא קיים, ועדיין כן. כל שנה כל היהודים מתאספים לקרוא משהו שהוא למחות את זכר המלאק. כן. ולמה? צבי, צבי, אני עוצר אותך. אני, okay. אני לא רב ואני רחוק מזה, אבל כדאי שמדינת ישראל ועם ישראל היושב בארצו וגם בגלות יאמצו להם, או יותר נכון, המלאק כבר אימץ אותנו ונדע, שאותם מבקשי רעתנו שגם גרים פה בתוך ארץ ישראל וגם אלה שעוטפים אותנו הם העמלק החדש. ויש רק מצווה אחת שעם ישראל אולי אם יחזור ויהיה בה דבק אז יהיה פה יותר טוב, זה למחות את זרע העמלק. מחיית זרע העמלק זה משהו שאנחנו כבר לא מדברים עליו, וההתרפסות שלנו בפני הגויים ובפני האויבים שלנו זה מה שמקיז את דמנו כאן בארץ ישראל, ואסור שזה יקרה. היום זה הזכרה לבני משפחת פוגל. אני לא אחזור על התיאורים, איך טבחו בבני המשפחה. בתינוקת, בת ארבעה חודשים, איך סיימו את חייה, בתינוקת בת ארבעה חודשים. אז אם זאת המצווה עכשיו של הפרשה שלנו, אז אני קורא מכאן לכלל אזרחי ישראל, למחות את זרע המלאק מדי יום ביומו. כן, צבי, סיום שלך. כן, החילה הזו שיכל לעמוד מול תינוקת בת ארבעה חודשים עם סכין, זה המלאק, זה בדיוק אנשים... נער בן 18, עם אח שמו. תזכרו עם מי אנחנו מתעסקים, תזכרו עם מי יש לנו עסק. אסור לשכוח, אסור לחשוב, זה הכי נוח הרי לשכוח ולהתעסק בחיים של היום יום. צבי סוכות, הישר מיצר. תזכרו. צבי סוכות, הישר מיצר. שאגב, לכל מי שלא ידע, עכשיו כבר אפשר לחזור ולהתארח בצימרים. יש צימרים נפלאים ביישוב יצהר, אפשר לחפש את צבי בפייסבוק ולהתעדכן בהם, מומלץ בחום. תודה רבה ושבת שלום. דרור קפח, תודה רבה שהיית איתנו, אני ככה ראיתי אותך מתרגש פה מדבר התורה. אני רק רוצה להגיד שהתרומה שלנו היום לבית המקדש זה להכיל את הריבונות בהר הבית, כי מה שקורה שם זה בושה וחרפה. חד וחלק, שחר זלמנוביץ', תודה רבה לך שהיית איתנו, שבת שלום. ולכם, הצופים בבית, תודה רבה שצפיתם כמידי לילה חמישי, תודה רבה לכוחות צבא ההגנה, ותודה רבה לכוחות ההצלה. ששומרים על מדינת ישראל ועל ארץ ישראל ועם ישראל. אנחנו אוהבים אתכם, תשמרו על עצמכם גם בקור. לילה טוב.